יש לכם פה מקום קדוש בפתח העיר חיפה, והוא באמת היה לא ראוי. שנים רבות היה מקום עזוב, וברוך השם אפשר לברך כמעט על המוגמר. אני בטוח שיותר אנשים יבואו לפקוד את המקום הזה, והמקום הזה יפהר וירומם את העיר כולו. תרמו ונתנו יד והשיפוט של המערה לבניין של המערה, להאדיר את שמו הנצחי של אליהו הנביא. אני נרגשת לעמוד כאן היום במקום הקדוש הזה, במעמד פתיחתה המחודשת של מערת אליהו הנביא, מהאתרים הקדושים ביותר במדינה, לנו, ביהדות ולכל הדתות. עם סיום הפרויקט אנחנו מאפשרים את המובן מאליו, והוא גישה חופשית ונוחה לכל אדם, וזאת בזכות הנגשת המקום שהגישה אליו נמנעה בפני רבים משך שנים רבות עד עתה. זה לא היה קורה בלי כל האנשים, זה לא היה. עיניי יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ.